פרק ח. ואלה ראשי אבותיהם, והתייחסם העולים עמי במלכות ארתחשסט המלך מבבל. מבני פנחס גרשום, מבני איתמר דניאל, מבני דוד חתוש, מבני שכניה, מבני פרעוש זכריה, ועמו התייחס לזכרים 150. מבני פחת מואב אל יהו עיני בן זרחיה, ועמו 200 הזכרים. מבני שכניה בן יחזיאל, ועמו 300 הזכרים. ומבני עדין עבד בן יונתן, ועמו 50 הזכרים. ומבני אלם ישעיה בן עתליה, ועמו 70 הזכרים. ומבני שפתיה זבדיה בן מיכאל, ועמו 80 הזכרים. מבני יואב עובדיה בן יחיאל, ועמו 218 הזכרים. ומבני שלומית בן יוסיפיה, ועמו 160 הזכרים. ומבני וווי זכריה בן וווי, ועמו 28 הזכרים. ומבני עזגד יוחנן בן הקטן, ועמו 110 הזכרים. ומבני אדוניקם אחרונים, ואלה שמותם, אלי פלט, יעיאל ושמעיה, ועמהם 60 הזכרים. ומבני ויגווי, עותי וזכור, ועמו 70 הזכרים. ואקבצם אל הנהר הבא אל אהבה, ונחנה שם ימים שלושה, ואבינה בעם ובכהנים, ומבני לוי לא מצאתי שם. ואשלחה לאליעזר, לאריאל, לשמעיה, ולאל נתן, וליריב, ולאל נתן, ולנתן, ולזכריה, ולמשולם ראשים, וליו יריב, ולאל נתן מבינים. ואצווה אותם על עידו הראש, בחשפיה המקום, ואשימה בפיהם דברים, לדבר אל עידו אחיו, הנתינים, בחשפיה המקום, להביא לנו משרתים לבית אלוהינו, ויביאו לנו כיד אלוהינו הטובה עלינו, איש שכל מבני מחלי בן לוי בן ישראל, ושרביה ובניו, ואחיו 18, ואת חשביה ואיתו ישעיה מבני מררי, אחיו ובניהם 20. ומן הנתינים של נתן דוד, והשרים לעבודת הלוויים, נתינים 220, כולם נקבו בשמות. ואקרא שם צום על הנהר אהבה, להתענות לפני אלוהינו, לבקש ממנו דרך ישרה לנו ולטפנו ולכל רכושנו. כי בושתי לשאול מן המלך חיל ופרשים לעוזרנו מאויב בדרך. כי אמרנו למלך לאמור, יד אלוהינו על כל מבקשיו לטובה, ועוזו ואפו על כל עוזביו. ונצומה ונבקשה מאלוהינו על זאת, ויעתר לנו, ואבדילה משרי הכהנים 12, לשרביה חשביה, ועמהם מאחיהם 10. ואשקולה להם את הכסף, ואת הזהב, ואת הכלים, תרומת בית אלוהינו, ההרימו המלך, ויועציו ושריו, וכל ישראל הנמצאים. ואשקלה על ידם כסף, כיכרים 650, וכלי כסף 100 לכיכרים, זהב 100 כיכר. וכפורי זהב 20 לאדרכונים א', וכלי נחושת מוצהב טובה שיניים חמודות כזהב. ואומרה עליהם, אתם קודש לאדוני והכלים קודש, והכסף והזהב נדבה לאדוני אלוהי אבותיכם. שקדו ושמרו עד תשקלו לפני שרי הכהנים והלוויים, ושרי האבות לישראל בירושלים, הלשקוט בית אדוני. וקיבלו הכהנים והלוויים
משקל הכסף והזהב והכלים להביא לירושלים לבית אלוהינו. ונסעה מן נהר אהבה ב-12 לחודש הראשון ללכת ירושלים, ויד אלוהינו הייתה עלינו, ויצילנו מכף אויב ועורב על הדרך. ונבוא ירושלים, ונשב שם ימים 3, וביום הרביעי נשקל הכסף והזהב והכלים בבית אלוהינו על יד מרמות בן אוריה הכהן ועמו אלעזר בן פנחס ועמהם יוזבד בן ישוע ונועדיה בן בינוי הלוויים במספר במשקל לכל, ויכתב כל המשקל בעת ההיא. הבאים מהשבי בני הגולה הקריבו עולות לאלוהי ישראל, פרים 12 על כל ישראל, אלים 96, כבשים 77, צפירי חטאת 12, הכל עולה לאדוני. ויתנו את דתי המלך לאחשדר פני המלך ופחבות עבר הנהר, ונישאו את העם ואת בית האלוהים.